אילטוב, שלום לך, יושב ראש סיעת ישראל ביתנו באופוזיציה, זה בסדר לכם עם ארץ, שלום. נכון? שלום. אנחנו החלטנו להיות באופוזיציה כהחלטה, כהחלטה אסטרטגית, כתוצאה ממה שקרה גם בעקבות הבחירות, גם בעקבות המסע ומתן. כמובן הגענו למסע ומתן עם המלצה שבנימין נתניהו יקיים את ההבטחה לציבור, הוא נבחר ביחסית ברוב, יש לו 30 מנדטים. אנחנו נתנו את המנדט להרכיב את הממשלה, לצערנו הבנו שנושאים עקרוניים לנו ואפילו עקרוניים לממשלה לאומית, פשוט לא במצע. אני שמעתי אתמול את ליברמן, זה היה נראה כמו חיסול חשבונות אישי במיוחד, והשאלה היא למה? זה ממש לא שם, אנחנו... לא שם? ממש, הדברים הקשים ממש שאומר על בנימין נתניהו, אני כבר לא מדברת על רשימת העיתונאים שנכנסו מבחינתו של ליברמן, הוא נתן להם מספרים וציונים, מספר, השקרן מספר 1, השקרן מספר 2 וכן הלאה, אבל ראש הממשלה בנימין נתניהו, איש שעד לפני שתי דקות הוא היה שר חוץ שלו? אני מציע, לא לפני שתי דקות. יומיים. אנחנו שוב צריך לבחון את כל מערכת הבחירות וההבטחות שניתנו גם במערכת תקשורתית, בשפה הרוסית, לשם התכוונו הדברים. צריך לראות מה הובטח, איך הובטח, איך היו הפניות לציבור הרוסי. כאשר הציבור דוברי רוסית הגיע והצביע, היום את רואה ומסתכלת, סליחה. חבר כנסת אילטוב, אז תני לי לסיים. את רוצה לשאול שאלה ספציפית, את מכוונת את זה לכיוון מסוים, ואת לא רוצה לשמוע את סוף המשפט. וכשאת בוחנת את כל מערכת התקשורת הזאת, עם הפנייה המפורשת של ראש הממשלה לרחוב הרוסי הישראלי, עם ההבטחות, ואת מסתכלת על כל הסכמים הקואליציוניים, אין שם אפילו לא סעיף אחד שמדבר על הרוסי. הוא לא אמר את זה בשבוע שעבר. כשהוא אמר, כשליברמן בשבוע שעבר כינס מסיבת עיתונאים, הוא כינס את הסיעה והעיתונאים באו, הוא לא אמר שבגלל הפרת ההבטחה על ציבור העולים, בגלל זה הוא לא נכנס לקואליציה. בין היתר, זה נושאים עקרוניים שאנחנו שמו את זה על השולחן. ובמערכת הבחירות, הקמפיין הבחירות, הנושא הכי חשוב היה עונש מוות במחבלים. זה היה הנושא בפועל. אנחנו רצינו לראות את כל הסכמים הקואליציוניים, לכן הדברים לא באו לידי ביטוי כשעדיין לא ראינו את הכל. הדברים באים לידי ביטוי כשרואים את כל התמונה. הנושאים העקרוניים שאנחנו דיברנו עליהם, בין היתר זה היו נושאי הקליטה והעלייה. אנחנו מדינה ציונית מבוססת על קליטת העלייה והתיישבות. לכן הנושאים האלה הם בסיס הציונות. אתה זוכר את זה במסגרת הקמפיין של ישראל ביתנו? בשפה העברית לבטח לא. בשפה הרוסית היה, לא שאני דובר רוסית, אבל יש לנו פה מי שיכול לתרגם, בשפה הרוסית כן היה, וכן היו גם רעיונות שנתן נתניהו לתקשורת הרוסית שהתעסקו בזה. אתה מדבר על נתניהו או על ליברמן? לא, אצל ליברמן היה וגם אצל נתניהו. אצלנו זה בנוי ומושרש, אנחנו אפילו לא צריכים להגיע לזה. לא, כי בעברית, אני מודה שבעברית לא ראיתי את הנושא הזה. אנחנו תמיד לוקחים את משרד הקליטה, אנחנו תמיד דואגים לתקציבים לקליטה, אנחנו את כל התוכניות שיפרנו. רוברט. זה אצלנו בבסיס, ביסוד. אנחנו אפילו לא צריכים להבהיר את זה, אבל אנחנו גם הודענו ודיברנו על כך. אנחנו דיברנו על נושא של כל הסוגיה של הפנסיה לעולים שהגיעו לכאן, עבדו כאן, שילמו פרמס ולא הצליחו לצבור פנסיה. היום הם יוצאים לפנסיה, לגיל הפרישה, בלי פנסיות, מגיעים לקו העוני. וכשאנחנו העלינו את הדברים לא האלה... לא שמענו את ליברמן מתייצב לצידם של עולים, בשם העולים, כן? כמי שמייצג את ציבור העולים, מתייצב לצידם של עולי אתיופיה במהלך הימים הסוערים של ההפגנות אך לפני שבוע 10 ימים. בין היתר היו תוכניות רבות לעולי אתיופיה. אבל תבדקו, לא ראינו אותו, לא שמענו אותו. אבל תבדקו את זה במשרד הקליטה, תבדקו את התקציבים, תראו שהתקציבים האלה עלו מאז שסוף הלנדבר הייתה שרה. תבדקו ביצוע ולא רק דיבורים. אנחנו בביצוע עושים את הדברים האלה. ולא תמיד צריך לדבר. אני אומר לך, האמת, כמי שראתה את מסיבת העיתונאים גם בשבוע שעבר וגם השבוע, זה נראה כמו סוג של קפריזה. אני לא מצליחה להבין את הנימוק, לא הפוליטי ולא האידיאולוגי, מאחורי המהלכים של ליברמן. אולי אתה יכול להסביר. אנחנו עשינו מהלך הכי ברור, הודענו שאנחנו הולכים לאופוזיציה, הודענו למה אנחנו עושים את זה. אם את לא מבינה, אין לי איך לפרשן לך את זה. אני חושב שאת מספיק אינטליגנטית כדי להבין, אבל בסדר. אתם פניתם במערכת הבחירות ואתם אמרתם לציבור המצביעים, אנחנו הולכים לממשלה לאומית.
ממשלה לאומית, ברור לחלוטין למה הכוונה, זה ממשלה בראשות בנימין נתניהו, ממשלה ימנית ששותפים בה גם החרדים, אתם ישבתם ממשלות עם החרדים, אתם ידעתם שיעבירו אליהם תקציבים, אתם ידעתם שלא ישונה הסטטוס קוו בתחומי דת ומדינה, כלומר שום דבר לא חדש. בדיוק בנקודה הזאת אני רוצה לגעת, כשאתה מדבר לא ישונה סטטוס קוו בדת ומדינה, על זה אנחנו התמקדנו ודרשנו בצורה הכי ברורה. ברגע שיש סטטוס קוו זה סטטוס קוו, יש מצב קיים זה סטטוס קוו. אנחנו דרשנו שהסטטוס הקיים יישאר. מה דרשו המפלגות הדתיות, החרדיות, לא הדתיות? הם בעצם דרשו להחזיר את המצב לקדמותו, לא לסטטוס קוו. הם רוצים לשנות את הסטטוס קוו. אנחנו אמרנו, חבר'ה, כשאנחנו רצינו לשנות את נושא הגיור, את נושאים דת ומדינה, אתם באתם אמרתם לנו, מפלגות דתיות וכל מפלגה אחרת בתוך הממשלה יכולה להגיש וטו על כל נושא דת ומדינה. זה נושא סטטוס קוו, ואז אנחנו נדון, נקים ועדות, נטפל. אנחנו אמרנו, למה בסוגיה הזאת, כשאנחנו עכשיו מדברים, אתם נותנים לחרדים את כל הסיכומים בהפרה של סטטוס קוו, אלא אתם נותנים את זה בהסכם קואליציוני. זאת הבעיה. אם זה היה סטטוס קוו, כפי שאתה מבין מה זה סטטוס קוו, והיו משאירים את המצב הקיים, אנחנו היינו בממשלה. מה קרה פה בעצם? לקחו את נושא הגיור, את הניסויים ונושאים אחרים שאנחנו השגנו אותם במשך שנים, באותו מסלול שאמרו לנו, מסלול הקשה, שכל סיעה דתית או חרדית יכלה להגיש וטו על בקשות שלנו, ואנחנו נלחמנו על זה במשך קדנציות שלמות. בעצם מה באו עשו? בהסכם קואליציוני מחקו את כל ההישגים האלה ואמרו, חבר'ה, מבחינתנו כל הסוגיה של העולים שנלחמתם עליהם היא לא רלוונטית בכלל, הם לא חלק מה המחנה הלאומי שלנו, אנחנו לא רוצים להתחשב בזה, אנחנו רוצים להחזיר גלגל אחורה לפני הממשלה הקודמת. אני רוצה להזכיר לכם, בממשלה הקודמת שבנימין נתניהו גם הצביע על אותם החוקים וגם העביר את ההחלטות בתחום הגיור, היה סטטוס קוו והוא הצביע בשביל זה. אז למה הוא, כל ההסכמות האלה וכל החוקים האלה הם לא שווים את הנייר שעליו כתוב החוק? אז יש גבול. אנחנו באנו ואמרנו, השינויים האלה לא יכולים לבוא מבלי שזה יבוא לשולחנה של הקואליציה בצורה מסודרת. אז אני אומר שלא, באמת כדי להבין, באמת פעם אחת ולתמיד, אתה אומר שלא היה אפילו קורטוב של השפעה ליחסים האישיים הראויים בין השניים הללו על ההחלטה של ליברמן? שום שיקול, זה לא היווה שום שיקול בהחלטה של ליברמן? תראה, אנחנו היינו בממשלה והיו יחסים לפעמים טובים יותר, לפעמים פחות טובים, גם בממשלות הקודמות, והם ידעו לגשר את ההדורים, ותמיד זה הגיע למצב שהם ידעו להסתדר, וזה לא סוד, עם שותפות אחרות, גם לבנימין נתניהו יש לא מעט בעיות. אנחנו שמענו לפני זה שיחה עם בית היהודי, שהוא גם לא הכחיש מה בדיוק חושב נפתלי בנט על בנימין נתניהו, ואנחנו גם יודעים למה לא רצו להכניס את הילד שקט למשרד בכלל, משרד ממשלתי. לכן בואו, יש פה יחסים, יכול להיות אישיים, יכול להיות לא, אבל זה לא העניין. הדברים האלה אפשר למצוא להם פתרון. הבעיה היא באמת הנושאים העקרוניים, שאני בא ופותר סוגיות מסוימות שהן רגישות ממעלה ראשונה לקבוצה של כמעט מיליון תושבים במדינת ישראל. כן. וברגע מוחקים את כל הדברים האלה, זה מתחיל לעבור את הגבול הטעם אותו. מתי תיכנסו לקואליציה? אנחנו אחרי שאמרת את כל הדבר. אתם רוצים עוד כותרות. אז זהו, לעת עתה אנחנו באופוזיציה. תסביר לעת עתה. כי נתניהו שומר לליברמן התיק החוץ. הוא יותר נכון, מה צריך לקרות כדי שתיכנסו? לעת עתה אנחנו באופוזיציה, אנחנו באופוזיציה לוחמת, אנחנו נהיה שם. אני צייר לך איזשהו תסריט. לעת עתה הכוונה היא עד שנייצר את השינוי אמיתי, אלטרנטיבה אמיתית לשלטון הקיים במחנה הלאומי. טוב, אני מבינה שליברמן עוד לא גנז את החלום שלו להיות ראש ממשלה. לא, בטח שלא, הוא גם הודיע את זה בצורה הכי מפורשת בתוך הוא הודיע את זה בשלב שהוא חשב שיהיו לו הרבה יותר מנדטים, לא לפני. גם בשלב של 6 מנדטים, שזה היה אתמול בישיבת סיעה, הייתה הודעה הכי מפורשת שאנחנו הולכים לייצר אלטרנטיבה שלטונית. אוקיי, אלטרנטיבה שזה לא אומר להיות ראש ממשלה, אבל אני מבינה מכך שהוא עוד רוצה מאוד בתפקיד הזה, ואני אשאל לך. אז אני אדגיש אלטרנטיבה שלטונית ברשותו. ברשותו של אביגדור ליברמן. טוב, אתה מוכן לקצוב בזמן עד מתי תשבו באופוזיציה, מתי תיכנסו לקואליציה? אני אגיד לך. הממשלה הזאת לדעתי לא תזרות הרבה זמן, אז אנחנו נרכיב את הממשלה הבאה בעתיד הקרוב. טוב, יהיה מעניין. חבר הכנסת רוברט אילטוב, תודה רבה לך. תודה.